בכניסה לתיאטרון. את בטח שחקנית כי את יפה שזה אסון. את כאן זה כאן, אני משמע ואת נזהרת. תמיד שמעתי וקראתי פשוט זה מסתדר. ואם כבר פעם זה קורה, אז למה לבטר? כשזה עובר אני אומר, את לא חוזרת. אז אולי זה יעזור ותסתכלי על הגמה. העיר כל כך גדולה ואני עוד לא ללילות שקטים. אז אולי זה יעזור ותסתכל.